8 to 5, 7 November. Catching his long one. 273 miles. 8 to 5, 7 November. תקופת המתכת, עידן הברזל, מזכיר לי חיה מחזון דניאל. חיית המתכת, חיית הברזל, כל כך דומה שאני מתבהל. כל המגדלים המשוננים האלה הנוגסים בתכלת, כל השפיצים האלה בגרפים. ברזל כתמין, מתכת כפרת, ברזל כציפור, מתכת היא רפה. ברזל מצופה, מתכת ערמומית, מוזרמת אלקטרוניקה, מוזרגת נתונים. פרצוף של שפחה עושה עניינים, עם כל הרשת הכי גדולה של סוכנים כפולים. כל המחשבים האלה, המרדימים האלה, העוקרים האלה, את אצבעותינו לעולמנו. תודה ונסיעה נעימה.